או לוודאי שנתקלתם במצבים בהם אתם צריכים לבצע אינטגרציה של יותר משפה אחת בפרויקט שלכם. זה דבר מאוד נפוץ בתהליך הפיתוח של מוצרים, במיוחד במקרה שצוות הפיתוח מורכב מצוותים שעובדים עם שפות פיתוח שונות. אז למה לא לשלב את שפות הפיתוח שלנו כך שנוכל לנצל את היתרון של כל שפה? על זה בדיוק נדבר היום. אז שלום לכולם, אני אמבר ואני מהנדס אפליקציה בסיסטמטיקס, אחראי על תחום הבינה המלאכותית וקומפיוטר ויז'ן. והיום אני אראה לכם סרטון מאוד פרקטי שמראה הלכה למעשה כיצד ניתן לשלב בין MATLAB ופייתון בתהליך הפיתוח שלנו, כלומר לבצע co-execution, ונראה מספר טכניקות חשובות לשילוב השפות. אז מה אנחנו הולכים לראות היום? בשלב הראשון נראה איך לקרוא מ-MATLAB לפייתון, נגדיר בתהליך הזה PyEnv, נריץ פקודות של פייתון בתוך MATLAB, ונעבוד עם סקריפטים וקבצים של פייתון בתוך MATLAB. לאחר מכן נראה איך ניתן לקרוא מפייתון למטלאב. בתהליך הזה נלמד לעשות התקנה של מטלאב אנג'ין ונשתמש במודל מטלאבי כדי לנתח נתונים בפייתון. ולבסוף נראה פרוסס שלם שמשלב בין פייתון למטלאב כאשר נעשה דיבאגינג בשתי השפות. אז בשלב הראשון נלמד לקרוא ממטלאב לפייתון. אציין שכל המידע הרלוונטי מוסבר באתר של MATWORKS תחת הכותרת Call Python from MATLAB. אז בואו נעבור על הקוד המטלאבי ביחד. בשלב הראשון נוודא שמטלאב מזהה את ההתקנה של פייתון למחשב באמצעות פקודה שנקראת PyEnv. כדי לבחון את זה, נריץ את הפקודה ונוכל לראות תחת השדה version את הגרסה של מטלאב זיהה. במידה ומטלאב לא מזהה את הגרסה, נוכל להכניס לתוך הסוגריים את המילה version ואת המספר שלה ונסות שוב. נוכל להריץ פקודות של פייתון דרך הפייתון אינטרפטר באמצעות פקודה במטלאב שנקראת PyRun. כמו שאתם יכולים לראות, הגדרנו ליסט פייתוני בתוך PyRun, ואכן המשתנה MyList הופך לליסט פייתוני. באמצעות PyRun file, נוכל להריץ סקריפט פייתוני ולקבל חזרה את האוטפוט שלו. פה למשל הרצנו קובץ פייתוני שמדפיס את המספר 1000, ואכן קיבלנו את התשובה הזאת בפלט. כשנרצה להריץ במטלאב סקריפטים שכתבנו או להשתמש בפונקציות שנמצאות בספריות הסטנדרטיות של פייתון, נשתמש ב-py.dot. אז כדוגמה לשימוש בפונקציה פייתונית, נשתמש במודול פייתוני שנקרא math. כמו שאתם יכולים לראות, השתמשנו בפונקציה בתוך המודול שנקראת sqrt שמוצאת שורש של מספר. ולכן קיבלנו את השורש של המספר שהוא שווה ל-10. נרצה לראות כיצד ניתן להריץ במטלאב סקריפטים שיצרנו בפייתון באמצעות py.dot. אז כאן בעצם נשתמש בסקריפט של פייתון שכתבנו שנקרא weather, ובאמצעותו נוכל לקבל דאטה סט מאתר שיש בו דאטה של מזג אוויר ולעשות אנליזה לדאטה. אז גם כאן נשתמש בpy.dot ונכתוב py.weather.getCurrentWeather ונשים נתונים על בוסטון כדי לקבל את הדאטה. אז לאחר שראינו כיצד ניתן לעשות את הקישור בין השפות ולהריץ במטלאב סקריפטים ופונקציות של פייתון, נעבור לסביבה של פייתון ונראה איך ניתן לקרוא למטלאב. אציין גם כאן שיש הסבר מפורט כיצד לבצע את כל השלבים שהרי כאן באתר של MATWORKS תחת הכותרת Call MATLAB from Python. נצטרך קודם כל לוודא שיש לנו גרסת מטלאב מתקדמת יותר מ-2014 כדי להשתמש באנג'ין, גרסת פייתון שמתאימה לגרסת המטלאב שלנו. את הפרטים הללו יש לכם באתר של MATWORKS. אם אתם לא בטוחים מה גרסת הפייתון שלכם, אתם יכולים לרשום בקומנד פרומפט את המילה פייתון, והוא יגיד לכם את הגרסה שקיימת על המחשב שלכם. בדוגמה שאנחנו נראה כאן, נהווה נתוני מזג אוויר באמצעות הסקריפט הפייתוני weather שהשתמשנו בו מקודם, ועתה נשתמש במודל AI שבנינו במטלאב כדי לסווג את איכות האוויר היום. אז בשלב הראשון חשוב לוודא שהתיקייה שיש בה את הפייתון אינטרפטר נמצאת בנתיב כדי שהמחשב ידע לגשת לתיקייה הזאת וישתמש באינטרפטר. נוכל לבדוק את זה באמצעות החלון System Environment Variable שיש לנו במחשב, אצל חלקנו הנתיב הזה נכתב שם באופן אוטומטי. אז לאחר שבדיינו את הגרסאות נוכל להתקין את המטלאב אנג'ין בגרסאות מטלאב החל מ-2022A ואילך. נעשה זאת באופן הבא, נחפש את הכתובת במחשב שלי, קונן C, Program Files, MATLAB, R2023A, במקרה של הגרסה שלי, אצלכם יכול להיות שזה גרסה אחרת, Extern Engines Python. זו התיקייה. התיקייה הזאת תכיל את האנג'ין, וכך נוכל להשתמש בו מכל נתיב שנרצה. ברגע שאנחנו בתיקייה, נוכל לסמן את הכתובת ולכתוב CMD.
ואז Enter. זה יאפשר לנו לפתוח את ה-Command Prompt במיקום הזה. אופציה נוספת היא תהיה להשתמש בפקודת CD בתוך ה-Command Prompt ולרשום את הכתובת. כאשר אנחנו פה, נכתוב את הפקודה הבאה. Python מינוס M pip install רווח נקודה. נעשה Enter. זה יתקין לנו את המטלאב אנג'ין בתקייה הזאת. אופציה נוספת תהיה בעצם להוריד את האנג'ין מהאתר בהתאם גרסת המטלאב שיש לנו ולהתקין אותו בתקייה הזאת. כל זה נמצא באתר של מטבוקס. עכשיו נתחבר למטלאב אנג'ין ובשביל זה נלך למטלאב ונעשה share לסשן הקיים של מטלאב. נלך לקומנד ווינדור ונרשום matlab.engine.shareengine וככה בעצם נשתף את המנוע המטלאבי. כמו שאתם יכולים לראות הוא כותב לי error בגלל שהוא כבר שיתף את המנוע המטלאבי בעבר. אז אם אתם עושים את זה פעם ראשונה הוא ישתף פעולה ויבצע את זה. ועכשיו אחרי שעשינו share נרשום matlab.engine.engine name וזה בעצם ייתן לנו את השם של המטלאב אנג'ין שעכשיו פועל וכך נוכל בעצם להתחבר אליו מפייתון. ועכשיו נהווה את המטלאב אנג'ין לפייתון באמצעות הפקודה import ואז matlab.engine ולאחר מכן נוכל להשתמש בשתי פונקציות דומות לשימוש באנג'ין. באופציה הראשונה נוכל לפתוח מנוע מטלאבי על סשן חדש של מטלאב באמצעות matlab.engine.startmatlab. באופציה השנייה נוכל לבחור בין הסשנים הקיימים ולפתוח מנוע מטלאבי מבלי לפתוח סשן חדש. נעשה זאת באמצעות אותה פקודה, אך בסוגריים נכניס את שם המנוע המטלאבי שקיבלנו מקודם עם פקודת ה-engine name. אז במקרה הזה נפתח אחד חדש. ולכן נחזיר את זה לקומנט ובואו נריץ את זה. ועתה ננסה להריץ פונקציה מטלאבית פשוטה בשם sqrt שגם כמו מקודם היא מוצאת את שורש המספר 100. נריץ וכן קיבלנו את השורש של המספר 100. אוקיי. עכשיו נעשה import weather בשביל להווה את הקובץ הפייתוני שמהווה את נתוני מזג האוויר. ניקח את נתוני מזג האוויר העדכנים של בוסטון. וכאן באמצעות האנג'ין נוכל להשתמש בסקריפט מטלאבי בשביל לסווג את איכות האוויר. ולאחר מכן נעשה עוד מספר פעולות עם הדאטה. ולבסוף נשחרר את המטלאב אנג'ין כדי להוריד עומס מהמערכת וגם למנוע תקלות מיותרות. יפה מאוד, עכשיו נראה איך ניתן לדבק קוד שמשולב בסקריפטים של מטלאב ופייתון. אז במידה ולא היינו עושים את זה כבר, היינו עכשיו צריכים לכתוב את פקודת PyEnv כדי לראות שמטלאב מזהה את פייתון למחשב. אבל כבר עשינו את זה. אם מקבלים שגיאה Not Loaded, נריץ פקודה כלשהי של פייתון דרך מטלאב באמצעות PyDot. ואת זה נעשה כדי ליטול את הפייתון אינטרפטר. בגדול חשוב לציין שאנחנו נשתמש בו בפייתון פרויקט שכבר יצרנו, או שניצור אחד חדש. לאחר מכן נוודא שהדיבאג PyModel מותקן, וניכנס שוב לקומנד פרומפט, מהתקייה של מטלאב שהיינו בה מקודם. נרשום cmd שוב וכאן נרשום במקרה הזה אנחנו רואים שכבר זה קיים במידה וזה לא הקיים זה המתקין את זה כדי לקשר בין השפות נרשום בקוד ה-Visual Studio למעלה את שתי השורות הבאות import debug py ואת השורה הזאת. כדי שנוכל לעשות דיבאגינג בוויז'ואל סטודיו, נצטרך ליצור launch.json file, ונעשה זאת באמצעות בחירה ב-VS Code שנקראת run and debug. בעצם נלחץ על Ctrl Shift D.
במקרה שלנו כבר יש לנו launch.json file, ולכן אנחנו לא רואים פה שום דבר. אבל במידה ולא היה לכם את הקובץ הזה, פה הייתה מופיעה אופציה לבחירה שאנחנו לוחצים עליה, והייתה בעצם מייצרת את ה-launch.json file. ואז נלך לקומנד פלט למעלה, ובעצם יופיע שם אופציה שנקראת Python. נלחץ עליה, וזה ייצור לנו קובץ חדש של launch.json file. הקובץ שלנו צריך לראות ככה. במידה והקובץ נפתח ריק, צריך להעתיק את השורות הללו לתוך הקובץ ולשמור. שימו לב שתחת השדה name כתוב attach to matlab. השם הזה בעצם עושה את הקישור שבין matlab לפייתון, עבור הדיבאגינג. נוכל למצוא את כל השורות קוד האלה באתר של matworks תחת הכותרת הזאת. יפה, אז הצמנו את הקובץ הזה, נוכל לראות שפה באזור של הדיבאגינג כתוב למעלה attach to matlab, כלומר הקישור נעשה. בשלב הזה נחזור למטלאב ונרשום שוב PyEnv ונעשה את זה בשביל לקבל את ה-Process ID. נוכל לראות אותו כאן. נחזור ל-VS Code שלנו, נלחץ על החץ הירוק Attach to MATLAB, נלחץ כאן למעלה MATLAB. כמו שאתם יכולים לראות יש פה קובץ MATLAB.x שמקושר לאותו Process ID. נלחץ עליו ועכשיו החיבור בוצע סופית. בשלב הזה נוכל להוסיף את נקודות העצירה בקוד ונריץ את הקוד המטלאבי שנמצא באותה תיקייה של הפרויקט הפייתוני. ועכשיו נוכל להתחיל לדבג. אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, במידה ויש לכם שאלות נוספות אנחנו כאן בשבילכם.